בשעה זו 6 מיליון קטגורים, אך אין הם יכולים לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולזעוק כלפי היושב שם, אנו מאשימים, מפני שאפרם נערם בין גבעות אושוויץ ושדות טרבלינקה, נשטף ביערות פולין וקבריהם פזורים בבני אירופה לאורכה ולרוחבה. דמם זועק, אך קולם לא יישמע. אהיה על כן אני לפה, ואגיד בשמם את דבר האישום הנורא. ספר דברי הימים של עם ישראל רווי סבל ודמעות. הציווי בדמייך חיי מלווה אומה זו מאז הופעתה על בימת ההיסטוריה. פרעה במצרים החליט לענות בסבלותם ולהשליך ביניהם ליאור. המן ציווה להשמידם, להרגם ולאבדם. חמלניצקי טבח המוניהם, פטלורה עשה בהם פוגרומים. אך בכל הנתיב העקוב מדם של עם זה, מאז היותו לגוי ועד היום, לא קם אדם אשר עלה בידו לעולל את שעולל משטר הרשע של היטלר, ואת אשר ביצע אדולף אייכמן, הזרוע השלוחה של משטר זה להשמדת העם היהודי. אין עוד דוגמה בדברי ימי עמים שאפשר היה להטיח בפני אדם כתב אישום כגון זה שנשמע כאן. אך המעללים האיומים ביותר, מטביעי הדם ומסמרי השיער של נירון קיסר, אטילה וג'ינגיס חאן, אלה דמויות האימים של הברבריזם ותאוות אדם שהיו למשל ולשנינה ולדיראון עולם, הרי הם מחווירים לעומת הזוועות ומוראות ההשמד שיוצגו לכם במשפט זה.